שלום לכל התלמידים, נושא השיעור שלנו היום הוא תהליך התיכון. בתהליך התיכון מזהים צורך ומנסים לתת לו מענה טכנולוגי בצורה של מוצר. בפעילות היום תצטרכו להבחין בין צורך לבין מוצר. נעשה זאת בצורה יצירתית על ידי שימוש בצייר. ניכנס לאתר 3 פרפרי זהב. נמצא את התיקייה טכנולוגיה תהליך התיכון. נרד עד לדף העבודה. צובעים ומגלים את התמונה. נלחץ על תצוגה. נעתיק את התמונה של המסך על ידי לחיצה על קונטרול ופרינט סקרין. נעבור לצייר. נפתח אותו ונעתיק את התמונה. אני אראה שאני משתפת את המסך. זה הצייר. ואני מעתיקה את התמונה. ננסה עוד פעם. סקרין. נעבור לשיר סקרין ולצייר. הנה, יש לנו. עכשיו מה שאנחנו צריכים זה לבחור צבע אחד, למשל ורוד. עם הטפטפת נדאג שזה יהיה הצבע שבחרנו, או כל צבע אחר, ונלך לדלי. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה מלאו את הצורות הכוללות שמות של מוצרים, ואנחנו צריכים לנסות למצוא מה משותף למילים שלא צבענו. אז בואו נראה איזה מוצרים יש לנו כאן. ספר, סינון לא, וילון, זה מוצר. חיסון, תרכיב חיסון, מוצר בימינו מאוד מבוקש. מעדר, מוצר, כיסא, מוצר. גם ננסה את האותיות הסגורות למלא. חיתוך, זה לא מוצר. מסך זה מוצר. פקק זה מוצר. סכין זה מוצר. בלמים זה מוצר. עצירה זה לא. איתום זה לא. ניצוח על תזמורת לא. מגורים זה לא. קסדה זה כן. סולם כן. קופסה כן. בריכה כן. חפירה לא. חימום לא. ניפוח לא. הכוונה לא. דייג לא. תקשורת לא. כיבוי לא. אזהרה לא. בריאות לא. רידוד לא. נגינה לא. ממטרה זה מוצר. חצוצרה זה מוצר. עץ זה מוצר. חצובה זה מוצר. על חצובה מעמידים מצלמה למשל, או כלי נשק. עיצוב לא. שעון זה מוצר. מה יש לנו עוד? סבון זה מוצר. הצללה לא. השקיה לא. מדידה וו תלייה זה מוצר. כספת זה מוצר. נמלא פה ונמלא פה ופה. דירה זה מוצר. משאית זה מוצר. חכה זה מוצר. הגנה בטיחות לא. ניקיון לא. הובלה לא. בריאות זה לא מוצר. מחט זה מוצר.
מכחול זה מוצר, גשר זה מוצר. מה עוד לא עשינו? מטלית זה מוצר, אבקת אפייה זה מוצר. ומערוך זה מוצר שמשתמשים במטבח. אז אם נסתכל על התמונה, אם היינו יכולים לסובב אותה, אפשר לראות את הקרניים, את הראש, את הגוף, ואת הרגליים של האייל. אני יכולה לסובב ולהראות, אבל אני חושבת שאפשר, אם מתרחקים קצת במסך, אפשר לראות שיש לנו כאן בעל חיים עם קרניים, אייל. עכשיו נסתכל מה משותף למילים שלא נצבעו. אז אנחנו רואים שהמילים שלא נצבעו מתארות כל מיני צרכים, צורך בתקשורת, צורך בכיבוי, אמצעים להזהיר מכל מיני סכנות, צורך באמצעי לחפור, בכתיבה, השקיה. בואו ננסה לראות איזה התאמות אנחנו יכולים לראות פה. וילון, איפה ראינו את הוילון? היה לנו איפשהו וילון, יכול לעזור בהצללה. וטפטפות, בהשקיה. ושעון, עונה לצורך מדידת זמן. וסכין, עונה לצורך לחתוך דברים. וסולם, יכול לענות על הצורך לטפס. ותמרורים, עונים על הצורך להכווין את התנועה. ומטלית יכולה לענות על הצורך לנגב. וחצוצרה, למשל, צורך לנגן. וכך הלאה. מה שמבקש הסעיף השלישי זה שתערכו טבלה, שבה אתם מתאימים בין שתי הקבוצות. תזהו תמונות, מילים מילים שמתארות מוצרים, ומילים שמתארות צרכים, ותיצרו זוגות. בהצלחה.